לפני 5 שנים עזב את הקיבוץ עם מזוודה אחת ובלריתו המתנפנפת. אמרו עליו, נראה איך יסתדר בחוץ. תראו שעוד יחזור על 4 אל הרפת. עבד בסטייקייה אחת נידחת, גר אצל הדודה וחי בהקפה. במשק יגנו משלחת, לא יכלו לשאת את החרפה. פעם ביובל הגיע לביקור, היה חומק בשביל, ועם הוריו יושב בחדר. מסמיק מעט נבוך ולא מרבה דיבור, כן ולא, אל תדאגו, אצלי הכל בסדר. אומר שלא צריך אבל לוקח, כי לא אלכסנדר וכמה יונתן, הוא ממלמל תודה אתה יודע, רק בשביל הדרך כמובן. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה שוב קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב, הוא עוד ישוב, זה שוב קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב. השנים חולפות, קשה להאמין, הוא ללא בלורית, פה ושם מעט מקריאה. אומרים חושב בשמאל וחי לו בימין, בווילה שבנה אי שם בהרצליה, שפעם ביובל הוא לביקור מגיע. אז לא אשתו השחקנים יושבים עם ההורים על אבטיה, הקיבוץ מביט במכונית. וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב, שוב עוד ישוב, זה שוב קטן וזה עובר ולא חשוב. הוא עוד ישוב. איזה בן קיבוץ בלב הקר בעיר, נבוך עם התרמיל וקלוריתו המתנפנפת, וויסקי טוב מוזג, תשתה בחור צעיר ומחייך ספר, אז מה נשמע ברפת, אוהב לשקוע בקבוצה בין